בגיל נדמה לי 9, 10 עשו לי כבר בר מצווה. הקריטריון היה פשוט אם אתה יודע טוב טוב ובקיא בתורה, בקיא בגמרא, אז הייתי כנראה ראוי וזכאי לעשות את הבר מצווה. אתה יודע איך שזה היה מקובל להם במרוקו לעשות בר מצווה? לוקחים את הילד מהבית על כיסא, על הראש של מישהו, והם מובילים אותו עם מקהלה שלמה ועם, איך קוראים לזה, בני בנייה בערב, מנדולינות כאלה, עד לבית כנסת. המורה שלימד אותנו בתורה והיה לוקח איתו מין סרגל כזה, הוא היה רב, עם זקן כזה גדול, אלה שלימד אותנו בתלמוד תורה, והיה עובר ומסתכל כל אחד, מי שלא ידע, נותן לו, לא חזק, נותן לו איזושהי מכה פליק, היינו נכנסים לכיתה, כולם היו עומדים, מזדקפים, למען זודו. אני לא זוכר את העיר מקנס בגדול, אבל אני זוכר טוב את הבית. הבית בו גדלנו. זה הבית ברחוב די מרכזי, ליד בית כנסת מבואר של הרב טולדנו. הבית עצמו היה בית גדול מאוד. כל החברים שלי שלמדו יחד איתי, חלקם הפכו להיות רבנים גדולים. והרוב הגדול, מהגילי, הפכו להיות רופאים. הבית הזה העניק לי לא רק את הילדות, גם את המסורת. כל ערב שבת וכל יום שבת זה היה קדוש ללכת עם אבא לבית הכנסת. זה היה בית כנסת מאוד מאוד גדול, מבואר, עם זמרים, פייטנים. אני זוכר, אבא היה יוצא מבית הכנסת ביום שבת, היה מביא איתו כמובן ידידים וחברים מבית הכנסת. היו באים אל הבית, שולחן ערוך, לתפארת, עם קציצות קטנות, וכמו שהמשפחה מרוקאית יודעת לעשות המון סלטים, המון דברים טעימים ומפייטים. איפה שאני גדלתי, זה היה לדבר אל ההורים לא בגובה העיניים, אלא בכבוד, בנימוס, כמובן גם בינינו אחים. תופעה שאתה רואה כאן בארץ, לפעמים ילדים צועקים על הורים, או לפעמים הרבה יותר גרוע מזה, אותו דבר כלפי מורים. מגיע השלב שאתה שומע לחשושים שההורים רוצים לעזוב ולעלות אל הארץ. הקליטה הראשונה שלי שכן מתכוונים הייתה כאשר התהליך הזה התחיל לעשות בחשאיות גמורה. אני זוכר שהיה בא מישהו לבית, מדבר איתם על פספורט, על דרכון, והכל בשקט, היו משלמים לו כסף או נותנים לו משהו בתמורה, והכל שחס וחלילה איש לא ידע. האיש שהביא לנו את הפספורט, יש לי את הווזה פה בבית, הוא מאוד רצה אותה בתמורה, כחלק בתמורה, אמא אמרה לו, זה לא. זה אני לוקחת איתי לארץ ישראל. אני יודע שעולים, קשה להאמין, אבל לא יודע למה. אני פרצתי בבכי, ולא מבין למה. את הבית השאירו עם כל הריתים, עם הכל. העלייה הייתה בלתי לגלית, והיה אסור, כמובן, בתכלית האיסור, לעזוב את מרוקו. בעל הבית שאיתו עבד, האבא, הוא ידע, והוא אמר לו, תשמע, עדיין לא כדאי לך לעלות לארץ. מה רע לך פה? אתה מלך. אתה ב10 יורד לבית קפה, שותה קפה, משחק בלוט, זה כמו בריץ' כזה קטן.
עולה למעלה, לוקח את הרכב, את הקוצ'י או את המונית וחוזר הביתה. מתי עליתם לארץ? סוף 2008, כן. לאלג'יר רצינו להיכנס בבלואד היומי מזה משהו. לא יכולתי לנשום אוויר שם, אמר לי עד המדרגות, אמרתי לו אני לא יכולתי. חיכינו פה והלכנו עם חבר אחר, חיפשו בית מלון, הלכנו לבית מלון. אז היינו 6 אחים. אני הייתי הבכור, יהודית הייתה השנייה, מזל ורחמים, משה ועמנואל, או עמנואל ומשה. קיבלנו את האישור לעלות לצרפת. מאלג'יר לקחו אותנו לצרפת, באונייה שהלכנו לשם. סידי מברוק. קראו לה, איך קראת, זוכרת? אמרנו סידי מברוק, כזה מברוק עלינו, בינתיים אנחנו עובדים. כמעט וטבעה האונייה. התחלנו להקיא העלו אותנו על כאילו אונייה, והורידו אותנו לחלק התחתון של, לא חדרים, לחלק התחתון של הסירה. אני זוכר, נדמה לי 2 או 3 שעות אחרי שהתחילה ההפלגה, התחילה הסערה בלב ים. האונייה היטלטלה ממקום למקום. עם הזמן חדרו מים לתוך האונייה. נשמעו צלצולים וסירנות. אנשים הקיעו, הוציאו את הנשמה שלהם. היינו משוכנעים שהאונייה הזאת תטבע. מים בקנה מידה אדיר נכנסו לתוך האונייה. במקום 24 שעות, הזמן שהיו אמורים להגיע למרסיי, לקח 3 ימים. הגענו לצרפת, לנמל מרסיי, משם לקחו אותנו, נדמה לי, במשאיות, לקונדרינס, זה מחנה מעבר. אבא בינתיים נקלט במקום שנתן לו את הכתובת, השותף שלו במרוקו, והציע לו, גם הוא באותם מילים שהשותף אמר לו במרוקו. אל תעלה עדיין לישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. תחכה, הנה אתה פה איתי, אתה רוצה, בוא תהיה שותף שלי. אבא אמר לו, בשום פנים ואופן לא. באתי לכאן, עברתי את התלאות ממרוקו לאלג'יר, מאלג'יר לפה, אם עברתי את זה, אני חייב להגיע לישראל. ועלינו לאונייה בחוף מרסיי, שנקראת טרנסילבניה. לעומת הסירה שבה הפלגנו ממרסיי לצרפת, הייתה אוניית פאר. קיבלנו חדר, או 2 חדרים אפילו, נדמה לי. עם מרחב ענק, עם חדר אוכל מפואר. בשבילנו זה היה כאילו גן עדן. פגשתי איזו ילדה נחמדה, כנראה בגילי. צפינו אל הסיפון, מהסיפון לכיוון הים. נדמה לי איפה שאחזתי את ביד, בגיל ילדות כזה. ואז אבא הופיע, הסתכל עלינו, ראה, חייך. ואמר, טוב, בוא, אנחנו צריכים ללכת. אני יודע בדיעבד שהמניע של ההורים להגיע לארץ היה אומנם ציוני, אבל בעיקרו גם משיחי. בשבילם היה להגיע לארץ, זה להגיע לארץ הקודש. זה ירושלים. ששם זה היה בית המקדש. והתיאור שתיארו והעריכו והניחו שכאן יהיו כולם בטח רבנים, ודאי כולם דתיים. מקנס נחשבה אז וגם היום, כשהיו שם היהודים, לירושלים של מרוקו. והנה האונייה הולכת ומתקרבת, ומרחוק רואים שם את
הרי חיפה, הרי הכרמל, וככל שהאונייה מתקרבת, הולכת ומתקרבת, ההתרגשות הולכת וגדולה, השירה, ואז לפתע פתאום, אתה יודע, כולם פגעו בשירת התקווה, והדגל מעל התורן היה גם דגל ישראל. האונייה גם היהודים שהגיעו גם מאירופה, מכל מיני מקומות, התאספו כולם ושרו בקול רם, והתרגשות עצומה את שיר התקווה. זה אני זוכר לרגע, וכולם ידעו את שיר התקווה. והנה האונייה מגיעה, והגענו, זה היה בערב שבת, עד שהגיע לנמל היה כבר חושך מצרים, ולפתע פתאום, או קצת לפני זה התחיל הגשם, ואז התחיל מבול וגשם זלעפות. ירדנו מהאונייה, כל אחד לקח את המטלטלים שלו, והעלו אותנו לרכבות, לא תאמין, איזה רכבות? מסע. איפה שמובילים סוסים וחמורים, ואמרו לנו, אל תדאגו, זאת נסיעה קצרה, אתם צריכים להגיע לפרדס חנה. והגענו לאיזה שהם מבנים של הבריטים לשעבר, זה היה מחנה בריטי צבאי. צריף ענק, מקורה עם פחים, עשרות מיטות ועשרות משפחות שכבר גרו שם וחיכו ואמרו זהו, לכו תחפשו לכם פינה, שם בקצה יש שם 2 או 3 מיטות, אתם תהיו פה בינתיים עד שנעביר אתכם. זה היה ערב שבת, ארץ הקודש שחלמו עליה, פתאום רואים לנגד עיניהם אנשים עם סיגריה יוצאים ומעשנים. אתה יודע, אבא לקח את כולנו שלא נראה. במרוקו לא יכולת להיות מחזה כזה. אדם לא העיז לצאת ולעשן בשבת. פתאום אתה מגיע לארץ הקודש, וכאילו כל החלום שחלמת עליו, אתה מגיע לארץ ציון, ארץ הקודש, ירושלים. אמא אמרה לאבא בכל בכי, חייבים לעזור. זה לא זה. זה לא המקום שחלמנו עליו. תירגעי, אני אצא ואני אחפש לנו מקום אחר. למחרת הגיעה משאית ופרקה כמה מיטות, כמה שהיינו צריכים, ומזרונים של קש, מיטות ברזל, סמיכות, ונתנו כמה דליים. אמרו, עם הדליים האלה אתם הולכים לחדר אוכל, אתם מקבלים שם אוכל, אתם מביאים את זה לכאן ואתם מחלקים, ופה אתם יושבים ופה אתם אוכלים, פה אתם ישנים. אבא נסע לתל אביב, מצא באמת מקום עבודה, באותו מקצוע, והוא חזר ואומר, מצאתי עבודה, אתם תישארו פה, ואני פעם ב3 ימים או פעם בכמה ימים, אני אבוא אליכם, ואני אספק את כל מה שצריכים, בינתיים אני אבדוק מה נוכל לעשות. ומגבילים אמר לו, כלום, אני עוזבת, לא נשארת פה, בארץ הזאת לא יישאר. לאבא לא הייתה ברירה, הלכו לסוכנות היהודית, החזירו את התעודות, החזירו את כל המסמכים, החזירו את החובות, ואמרו להם, זהו, אנחנו עוזבים את הארץ ונוסעים לצרפת. תוך כדי, אחרי מספר חודשים, שהיינו שם עדיין בפרדס חנה, הגיעה איזושהי משלחת ממקנס, שהייתה כבר בארץ. ואז עולה הרעיון, תצאו מהחלום הזה לחזור. אין לחזור. אתם נשארים איתנו ואנחנו הולכים להקים מושב. אתם יודעים מה זה מושב? נקבל אדמה, נקבל פרות, נקבל עופות, והכל יהיה שלנו. אבא חזר, ואז הוא
סיפר לנו ולאמא את הרעיון שאנחנו נעזוב פה ואנחנו הולכים להקים מושב באזור פתח תקווה, תל אביב, שנקרא רנטיה. הוא רק לא ידע שמושב עדיין לא קיים, שבתים... הרעיון קיים, האדמה קיימת, אבל אין שום שם זכר לא לבית ולא לכלום. ואז הודיעו להם שאתם בינתיים תגורו בכפר סמוך, כפר ערבי נטוש, שנקרא נופך, ואתם תגורו, בינתיים שתגורו שם, אנחנו נקים לכם את הבתים ונבנה את הבתים ולשם אתם תעברו אחר כך. קשה לתאר לכם מה זה לגור בבית בכפר נופך. זה כפר הרוס לגמרי בעקבות מלחמת השחרור. אין דלתות בבתים, אין חלונות בבתים, אין גג על הבתים. חלק גדול מאוד, חלק היה. שלא לדבר ודאי שירותים, שלא לדבר על מים זורמים, שלא לדבר על חשמל, כלום. אתה יודע, אתה לא יכול לדמיין דבר כזה. אתה יכול לספר לאנשים שכך אמנם נקלטה עלייה. ואז היו צריכים מההתחלה מבראשית ללכת לחפש פחים כדי לסדר ולמתוח סמיכות בחלונות ולא דלתות. לשים סמיכה פה, סמיכה שם וכאן כדי לסגור, ולקחו לוקס. זה מין פנס כזה עם איזשהו בומבה כזה, מנפחים אותו ואת האור, היו גם פנסים של נפט. זה היה אור, זה היה חשמל. מים, היינו צריכים לקחת, היה במרכז הכפר הזה שנקרא כפר נופך, הייתה איזושהי בריכה ענקית. בהתחלה, לפני כן, היו מגיעות מסעיות, כמו של דלק, עם ברזים. היו עומדים אנשים בתור עם דליים, ממלאים מהברז, מהטנקר הזה מים, ולוקחים לבית. זה היה מי שתייה, מרחצה, כל מה שאתה רוצה. יחד עם זאת, אני חייב באמת להיזכר לטובה. אני לא יודע, היה מין קולקטיב שהיה לו כנראה רעיון גדול, שמאוד מאוד מאוד אתגר אותם, ואנחנו כילדים וכנוער, גם איכשהו התגבשנו כולנו. היה איזשהו בית שהפך להיות בתרבות שלנו. במקביל הקימו כמה כיתות לבית ספר, הביאו מורים שלא היה להם שום מושג בלימודים. היה איזה מורה אחד, קראו לו רציני, אשכנזי. הוא היה מאוד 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 קשור אל הטבע. הוא אהב ללמד אותנו בוטניקה, זואולוגיה, היו מוציא אותנו לחיטה, והיה אומר, הנה אתם רואים, זה ציפור, קוראים לו נחליאלי, עושה בזנב ככה וככה, ככה וככה. ועוד תוך כדי שאנחנו מטיילים איתו, ואתה יודע, בכפר הזה, בנופך, היה מלא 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 סברס, מלא מלא, כל פעם גדרות סברס, מלא. ואני הולך ואני אומר לו, מורה רציני, זה פרי, אתה יודע מה זה הפרי הזה? קוראים לו סברס, אם תיקח אותו, תאכל אותו, מה זה תהנה? אתה לא תאמין. אשכנזי שבא מתל אביב, אין לו מושג מה שזה. מסכן, הוא לקח את זה ביד. ואחר כך בא אלינו מדריך למוזיקה, מורה למוזיקה. קראו לו כנעני. גבוה. הוא היה בא עם חליל, נותן את הטון. לימד אותנו כל מיני שירים, במקהלה, בהתחלה בשתי קולות, בשלושה קולות ובארבע קולות. המקהלה הופיעה ברדיו. היינו מופיעים מעל הבמות ביום העצמאות. אז אבא בינתיים חצה עבודה ושלחו אותו למחצבות בהרים, על יתירה, גבעת כוח, והוא עבד שם מסכן בסיכול אבנים. והמסעת אבנים במסעיות היה חוזר חצי מעולף. אנחנו לא הבנו איך הוא יכל להחזיק מעמד.
ואמא ניסתה כל פעם להגיד לו, נו, אולי בכל זאת כדאי לחזור, זה לא החיים שלנו, זה לא, אולי נבוא בעוד כמה שנים, אבל לא, אני נשאר פה. כמה שזה יהיה קשה, אני עדיין נשאר בארץ. אנשי הכפר שקיבלו תמורת עבודה שעבדו או במושב או בכל מקום אחר, הם לא קיבלו כסף. קיבלו בונים כאלה, כמו כרטיסים, שאיתם יכלו לקנות רק בצרכניה. השהות בכפר נמשכה בערך נדמה לי שנתיים. למזלנו, מספר הבית שלנו במושב רינתיה היה מספר 1. הבית היה הראשון, צמוד אל הבית הייתה חלקת אדמה של 10 דונם, היה מעין מבנה של רפת, וזהו, עדיין לא היה כלום. תקופה קצת יותר מאוחרת הגיעה למושב, מדריכה עברה מבית לבית והציעה, אם אפשר, שחלק מהילדים ילך וילמד בכל מיני מסגרות. לאחי הציעו ללכת למקווה ישראל, אני לא זוכר ממהם, אחד היה במקווה ישראל ואחד בעיינות. ולי הציעו ללכת לקיבוץ, כפר מסריק. השהות שלי בכפר מסריק הייתה מאוד מאוד מעניינת. בשלב ראשון הייתה חוויה לא כל כך נעימה, כי ומכיוון שהיינו עולים חדשים ולא ידעו מי אנחנו, מה אנחנו יכולים להשתלב, אז הקימו לנו מאהל על יד הגדר, מה שגם מחוץ לגדר של הקיבוץ. אבל עם הזמן מאוד התגבשה הקבוצה וגם השתלבנו יחד איתם. שלחו אותי לעבור קורס טרקטוריסטים וגם מכונאות רכב. למדתי לחרוש, והמסגרת של לימודים הלכה והתרחבה יותר. הקיבוץ העניק לי המון ערכים שהם מלווים אותי עד היום. הקיבוץ כפר מסריק היה קיבוץ של השומר הצעיר, שבשלבים הראשונים, עוד כשאני הייתי שם עדיין, היה איכשהו מחובר לתנועה הקומוניסטית. וחלק מחברי הקיבוץ היו קומוניסטים. השינוי והמהפך שחל בקיבוץ, ונדמה לי לא רק בקיבוץ הזה, ברגע שהיה הרצח של, לא זוכר, 51 רופאים ליד סטלין, יהודים, ואז היה זעזוע גדול מאוד, היה נתק מוחלט עם התנועה הקיבוצית, וכמובן הפכו להיות תנועה של שומר הצעיר. ואחד הפעמים שההורים שלי באו לבקר, שאלו אותי, נו, מה אתה תעשה ביום כיפור? ואני לבושתי שואל אותם, מתי יום כיפור? מתי זה בכלל? מה זה? שבוע הבא. הם קיבלו שוק ואמרו לי, שמע, אתה חייב לעזוב, אתה לא יכול להישאר פה. התפשרנו ובכל זאת נשארתי שם. גמרתי שם את המסגרת התיכונית, הייתה התלבטות האם להצטרף לגרעין שהוא היה סמוך לקיבוץ, או לגרעין אחר שהתגייס לנחל, או להתנתק וללכת למושב. ההתלבטות הייתה מאוד קשה, היו דיונים בבית, דיונים באבא, בסוף קיבלתי החלטה שאני לא יכול להיות עד כדי כך אגואיסט, וחזרתי למושב. תקופה לא קצת, נדמה לי זה חצי שנה, משהו כזה. בתקופה הזאת הלכתי ועבדתי במשתלה במושב רינתיה. הייתה להם משתלה מפוארת, ענקית גדולה. דבר אחד אני לא עשיתי, ואני מודה באשמה. אבא ניסה האחים שלי היו קמים וחולבים את הפרות ביד, לא הייתה מחלבה. חולבים וחולבים וחולבים, ובדרך כלל העבודה הייתה גם בערב וגם ביום. עכשיו מי שלמד לחלוב, אז כמובן אני צריך לשאוב אותו בערב, ואני אהבתי בערב לצאת, בעיקר במוצאי שבת. היום בדיעבד מצטער נורא לא יפה מה שעשיתי, אבל האחים זוכרים לי את זה ויודעים שעשיתי את זה. ניסו כל פעם ללמד אותי לחלוב, וכל פעם שתפסתי הפרה הייתה בועטת. ובקיצור אני לא הצלחתי ללמוד, וזה דבר היחידי שלא עשיתי.
תקופה קצרה מאוד אחרי זה אני התגייסתי לצה"ל. טוב, כמו כל חייל, אני לא צריך לספר על זה, עברתי את הטירונות כמו כולם, עברתי קורס סמלים, סמלי קשר, חי"ר, עם מדריכים מצנחנים שקראו לנו אותה, ושירתתי בקטמ"ר. זה מפקדת של קצין תותחנים ראשי. נצר מחכה לרבין, איי איי איי, נצר מחכה לרבין, איי איי. אני זוכר שהייתי בסמינר באוהלו, בשפת הכנרת, ואז קיבלתי הודעה, בוא הביתה, יש לך צו גיוס. התחיילתי, וכשביקשתי לקבל גם נשק, בתור סמל קשר, מגיע לקבל עוזי מהם, אמרו נגמר הנשק, אתה את המלחמה תעשה בלי נשק, יש לך תותחים פה, מספיק. ואז קיבלנו פקודה לנוע. בהתחלה הציבו אותנו באזור פורת, מושב פורת, בתוך הפרדס. משם טיווחנו ב2 לפנות בוקר, או בחצות לכיוון קלקיליה, אחר כך קיבלנו פקודת אש לכיוון טול כרם, ירינו לכיוון טול כרם, ואז ניתנה פקודה הפסקת אש, כולם לנוח. אני הייתי בעמדת הפיקוד עם הקט, סמל קשר זה המקום שלו, ופתאום שמענו פק. אני לא הבנתי לגבי מה זה אומר, אבל הקצין אמר, חבר'ה, זה פגז שכרגע יורים לכיוון שלנו, תיזהרו, כנסו לעמדות. ואז חיכינו, אמרו חכו עד תשמעו שריקה. אם אתם שומעים את השריקה, סימן שזה עבר מעלינו. אם לא, אז הוא ייפול עלינו, או לפנינו. במשך, אני חושב שזה חצי שעה, כל הזמן היה מין בום, וכולנו דרוכים, מחכים לרגע שהפגז ישרוק ויעבור מעלינו. תוך כדי זה הקצין אומר, נו חבר'ה, אני צריך לדעת, מי לא מפחד? לא היה אחד שזה גיל שלו, זה היה פחד נורא. הטראומה הזאת של הפגזים שבום, ואחרי זה פיצוץ, אני חושב כשנה בערך, לא הייתי מסוגל לשמוע דלת של בית נטרקת. כל פעם שדלת הייתה נטרקת, אני הייתי מקבל זעזוע. המשכנו לאורך הדרך, ואז לפתע פתאום, תוך כדי תנועה, נפתחה עלינו מאש נשק קל. כולם ירדו הצידה, וכפי שסיפרתי קודם, לי לא היה נשק בכלל. עמדתי מאחורי הקומנדקר, נחבא אל הכלים, וחסר אונים, זה מצב הכי גרוע שיכול להיות. איכשהו הצלחנו לכוון לאותה עמדה את התותח, פגז אחד לכיוון אותה עמדה, והעמדה חוסה. ככה הגענו עד נבי סמואל. בשיחה שהייתה לי עם מפקד הבסיס, לקראת השחרור, תשמע בחור, אני מציע לך, אתה צריך לבנות את העתיד שלך. אני שולח אותך לבית בר, נתן לי איזשהו פתק, הוא אומר לי, אתה תגיע לרחוב הירקון 110. אתה מעלה על הדעת שלך היום, קצין בכיר ייתן לך מכתב ותגיע לרחוב הירקון 110 בתל אביב. אתה יודע מה זה מרחוב הירקון 110? זה מרכז מפלגת עבודה. לראשונה פגשתי את ריטה בית בר. בגלל העבר החקלאי שלי ביקשו ממני לעבוד בגינון. הגנן הראשי ביקש ממני ללכת ולבקש מתנדבת במטבח שתוכל לעבוד איתי, שתעזור לי. הגעתי למטבח, ביקשתי מתנדבת וכולם הרימו ידיים. ריטה הייתה גם ביניהם. האמת, מאוד מצא חן בעיניי. ביקשתי ממנה להתלוות אליי ולעזור לי בגינון, ובעצם מאז
נסתלד ההיכרות בינינו. כשסיימנו את הלימודים בבית באר, באנו לנווה נאמן, וכאן הקמנו לראשונה את קן הנורבד. אבל הצלחנו פה להקים קן ממש לתפארת, שהוא היה גאוות היישוב, גאוות של הרבה מקומות. באחת הפעולות הליליות של ריטה, לקחה קבוצת חניכים ויצאה איתם לפעולה לילית. ביקשה מכולם, ברגע שתסיים המשימה, כולם להגיע אל המדורה. קבעו את המקום. כעבור חצי שעה, כולם הגיעו אל המדורה, ריטה לא הגיעה. חלפו 10 דקות, ריטה לא מגיעה. 20 דקות, ריטה לא מגיעה. חצי שעה, ריטה לא מגיעה. כמובן שאז ביקשתי מכל החניכים, בואו נצא לחפש, נראה מה קרה איתה. יצאנו לחפש ומצאנו אותה כאן, ממש כאן, באחד הבתים, מתחת לעמודים, רדומה מרוב עייפות ואפיסת כוחות. תקופה קצרה אחרי שהגענו לנווה נאמן, כדי להדריך פה במקום, הזמין אותנו הרב המקומי. אתם באתם פה להדריך בשכונה שהיא גם מסורתית, יש פה הרבה דתיים, ואתם רווקים וגרים ביחד בקומונה, זה לא יפה, זה פוגע בציבור, אולי תמצאו פתרון אחר. לקראת כמעט הסיום של ההדרכה, חצי שנה לפני הסיום של ההדרכה, ריטה סיפרה לי, תשמע, זה לא רק הרב, עכשיו גם ההורים שלי לוחצים עליי. כאן בנווה נאמן, תוך כדי זה שהדרכנו, השתגענו. ההורים קיבלו על עצמם להכין את כל המאכלים. הכינו את הכל במושב עם טבחית מעולה, עם עוגות מרוקאיות, עם סלטים מרוקאים, אוכל מהמם. אני כמובן לקחתי על עצמי את התפקיד להוביל את כל האוכל עם הסירים, עם כל מה שהיה צריך, ממושב רינתיה לאולם בפתח תקווה. ואתה יודע, זה ביום החתונה, זה לא שבוע, יום החתונה, עם עגלה וסוס, הכל נמצא מאחוריי. פניתי לאולם. אחרי יום, חניכים הודיעו לנו, תירגעו, עכשיו אנחנו מקיימים בקן חתונה עבורכם מיוחדת. וואי, איזה התרגשות, זה מהמם, כל הבוגרים, כל הצעירים, קישטו ועם ברכות ועם סיסמאות ועשו מין סוכת טקס וקיבלו אותנו עם פטפון. התפנית הזאת של החתונה הביאה בצידה 3 ילדים מהממים שהם פרחים. אייל היה בכור, מירב ומיכל, ולכל ילד שמחו עוד כמה פרחים מהממים. לעירית ואייל, הדר, איילה ואביב, למירב, לירן, רוי ויובל, בלק, ומיכל ורפי, 3 נכדים גם מהממים, איתי, יותם ועמית. צמחת בתוך העולם הפוליטי. נכון. את הקריירה שלך עשית בפוליטיקה. נכון. מה אתה חושב על הפוליטיקה? זוועה. אבל זה הבאר ששתית ממנו הרבה מים. לכן פרשתי, מאוד צלעתי, לא מהעשייה, לא מהעבודה, דווקא מהפוליטיקה שמאחרי זה.
מכל החנופה, מכל החיוכים המלאכותיים, ומכל הצביעות שיש בפוליטיקה, וכל השקרים המוסכמים שבכל הפוליטיקה. אז יש שלום עם הפלסטינאים או לא? לא בדור שלי. ניתן להגיע לשלום. ניתן, לא שזה בלתי אפשרי. זה לא חלום שלא ניתן להגשים אותו, אבל אין לך מנהיגים. לא בצד הערבי ולא אצלנו בארץ. כל מי שאומר לך אחרי שהוא נבחר, אני באתי רק לעשות למען טובת המדינה, קדחת, עושה למען עצמו, זה הכל. אם יקום פתאום איזה מנהיג, הוא יכול להגשים את החלום, אבל לא רואה מנהיג שיהיה מסוגל לקבל החלטה, לפנות יישובים, איפה?